כן, היום יום חמישי, האם אני צודק אם אני אומר 24 במרץ? כן, 24 במרץ. היום 24 במרץ, יום חמישי 2022, חודש לאחר פרוץ ההתקפה של פוטין הרוסי, נמוך הקומה ושונא בני אדם, כפי שהגדירו אותו, לא אני, אלא מי שמכיר אותו, הפלישה לאוקראינה. היום הפגישה שלנו היא פגישה מספר 162, במסגרת קבוצת, אפשר לסגור את, במסגרת קבוצה, כן. אפשר להשתיק את ה... כן. כן. היום זוהי פגישה אינטראקטיבית שלנו מספר 162 בקבוצת הלימוד של לשון וספרות יידיש במסגרת מפעל דוב סדן שאנו מקיימים זה כבר כשנתיים, ואף על פי ש5:45 התחלנו לקשקש עם מי שהיה, ואולי אמרתי דברים שהייתי רוצה שכולכם תשמעו, עוד תהיה לנו הזדמנות. אני רוצה עכשיו ישר ללכת ולהמשיך לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס און אייניקלך. אז אנחנו, נדמה לי, נתנאל בעמוד 14 של הסיפור. רק רגע. כן, אנחנו בעמוד 14, רק נראה איפה בדיוק. איזה שורה מלמעלה? 4 שורות מלמעלה, במילים, כן, איזווי לנג. אוקיי, שורה 4 מלמעלה. אתמול, אחרי שנתנאל סגר את ההקלטה, לא אתמול, ביום שני, נתנאל אמר לי, אנחנו עומדים לגמור את הפרק הראשון, ואז יתחיל הסיפור. נדמה לי שאלה המילים שלך. כן. למה התכוונת? שעד עכשיו הוא רק מתאר את בית המדרש ואת הזקנים שיושבים שם, אבל קצת שהצצתי בתחילת הפרק השני, שם כבר יש לך יותר דמויות שנושאות דברים חוץ מלשבת, ואני לא יודע מה הם עושים שם יותר מדי ולהסתכל על השמש. כן. זהו, שם הסיפור באמת מתחיל. יפה. אז אם מה שנתנאל אומר, כן, אני לא כל כך זוכר את המבנה בפרקים, אם מה שהוא אומר זה נכון, הרי שברגע שנגמור עוד מעט את הפרק הראשון, דרך אגב, יש שם סימונים א', ב', ג'? יש שם 1, 2, 3. אוקיי, אז ברגע שנגמור את הפרק הראשון מספר 1, אולי נוכל לראות את זה כמעין הקדמה, או בלשון הקולנוע, כן? שהרי אמרנו שאם פעם יהיה לי אפשרות, כן, לממש את הפרויקט שלי של Animated Yiddish Literature, הרי שהסיפור זיידס און אייניקלך של חיים גראדה, הוא לדעתי טקסט אידיאלי להפוך אותו לסרט מצויר, הרי שאם אנחנו נדבר על סרט, הפרק הראשון בלשון הקולנוע, נדמה לי שהקולנוענים קוראים למבוא כזה בתוך סרט long shot, זאת אומרת מצלמים את הזירה שבה מתחולל הסיפור, כן, על הפרטים הכלליים כדי להכניס את הצופה לתוך האווירה של מקום ההתרחשות. עכשיו, לפני שממשיכים לקרוא, אני רוצה לחזור על דבר שאמרתי בפעם שעברה, ושמאוד
מאוד שימח אותי, וגם יעזור לנו, למי שצריך, להעמיק את ידיעותינו בשפת יידיש, לצורך הבנת הטקסט של גראדה וטקסט ביידיש בכלל. סיפרתי לכם ביום שני, שנתנאל המציא משחק. מישהו זוכר מה סיפרתי לכם? בלי נתנאל. אתה תדבר כי אתה יודע. לזהות פרפיקסים. נכון. זאת אומרת, מה שהוא עשה, כשלמדנו ככה מחוץ לזום, הוא אמר, תשמע, אתה אומר שיש איזה 35 פרפיקסים לפעלים, ושאולי יש אפילו יותר, אני עוד לא מכיר את כולם, תן לי, אני אסתכל בזיידסון איניקלח, בהמשך הטקסט שעוד לא קראנו, ולפי העין, לפי מה שאני מנחש, אני אנסה למצוא פעלים עם פרפיקסים שעוד לא ראינו. והוא אמר לי את זה כי הוא רצה להקל עליי, כי אחרי שעברנו על איזה, לא יודע, 20 פרפיקסים, היה לי קשה, מכיוון שאינני זוכר בעל פה, כמו את מילות היחס שפעם דקלמתי לכם אחד אחרי השני, פרפיקסים אני לא זוכר בעל פה. אז הוא אמר, אני אעזור לך, אני אחפש, ואתה תגיד אם מצאתי פרפיקס או לא. וזה נתנאל אמר על יסוד, או ביחד עם מה שאני טענתי, שלדעתי גראדה הוא אשף בשימוש בפעלים עם פרפיקסים בטקסטים שהוא כותב. ומה זה אומר? זה אומר שחיים גראדה כל כך מכיר את שפת יידיש, שכאשר הוא כותב טקסט, הוא יורד לרזולוציות הכי דקות של השפה, ולמעשה, כמו שאמר מלך רביץ' חברו, כשקיבלו אותו בספרייה הציבורית במונטריאל פעם ראשונה ב-1958, מלך רביץ' בנאום הקבלה, הברוך הבא לגראדה, פיתח את המשפט, הוא אמר, גראדה מצייר במילים. ומה יותר קרוב לציור מאשר לכתוב באותן מילים שיורדות לרזולוציות שמתארות כל ניד, כל תנועה קטנה, כל ניואנס של איך פעולות נעשות ביידיש. ונתנאל התחיל לחפש ומצא, כן? והוא עזר לי להוסיף לו עוד פרפיקסים. נדמה לי שהיום הגענו, לא כל כך רחוק, לקרוב ל-25 פרפיקסים, ועוד היד נתונה. אבל אם נוסיף ל-25 האלה את העובדה שיש פרפיקס שתלוי לאיזה פועל אתה מדביק אותו, הוא משנה את המשמעות של הפועל, אז אנחנו ודאי מתקרבים ל-30, כן, פרפיקסים בשפת יידיש. ואני מסכם ואומר, נדמה לי, כי אני לא לינגוויסט שיודע שפות, נדמה לי שביידיש עושר הפרפיקסים שמוסיפים לפעלים הוא יוצא דופן לעומת כל שפה אחרת. בפולנית יש גם בגרמנית? יש גם בגרמנית פרפיקסים, לדעתי ביידיש יש יותר, אבל אני לא יכול לקבוע את זה. רק מי שיודע גרמנית והתעסק בזה ועשה חשבון,
כן? נדמה לי שבפולנית, כן, יש פרפיקסים, כן? אתן רק דוגמה, כן? כאשר פולני רוצה להגיד שאדם שרוצה לחשוף, כן? אדם שרוצה לחשוף איך שדבר נראה מבחוץ, נוצץ, אבל הוא רוצה לגרד את הקישוט הנוצץ, כדי להראות שמתחת לצבע הנוצץ, למעשה אין כל כך הרבה ניצוצות, כן? אז הפולני נגיד מדבר על סטטיו, על אנדרטה, נגיד שכולה צבועה בצבע מבריק, וכדי להגיד לחשוף את המראה החיצוני שמתחת זה הרבה פחות נוצץ, הוא אומר עוד ברונג'יץ', חבל שאנה איננה, היא הייתה אומרת לנו, עוד ברונג'יץ', הברונג'יץ' כנראה זה הברונזה, אולי החומר לעשות אנדרטאות מכובדות, העוד, הפרפיקס עוד, מקביל למה שאנחנו ביידיש אומרים אופ, כן? אופ במובן של להוריד, לחשוף, כן? אז בסיכום, אולי כבר אמרתי את זה, אבל אני אגיד את זה עוד פעם, כי הדבר הזה שאגיד עכשיו לא נותן לי מנוחה בלילות לפעמים. אני חושב על הדבר שאני חייב לכתוב מאמר בשם, באנגלית, יידיש אידיומניה, ובעברית אידיומניה ביידיש. מה פירוש אידיומניה? מניה כולנו יודעים, כן? אידיו מלשון אידיום. מה קורה, כן, עם השכבות היותר עמוקות ביידיש, והמאמר ידבר על 3 מקורות של העושר של שפת יידיש. אתם זוכרים שתמיד בארץ שלנו, כשאנחנו מדברים על יידיש, במיוחד כאלה שלא יודעים מי יודע מה, אומרים, יידיש שפה עשירה ביותר, אין שפה אחרת כל כך עשירה. סתם מילים ללא. כל שפה היא עשירה, לכל שפה יש מקורות לעושר שלה, אבל ביידיש יש לה, לדעתי, 3 מקורות שהם כמעט מיוחדים ליידיש, שעושים אותה שפה עשירה. מישהו יכול לנחש מה הם 3 המקורות שרק ביידיש כנראה נותנים לה את העושר כשפה, שאפשר בה להגיד הרבה דברים שאולי בשפות אחרות אי אפשר. לי מותר להגיד? בבקשה, תתחיל. אז קודם כל יש את הביטויים מעברית וארמית, שהם נכון, מוסיפים. בסדר. קודם כל, אני רוצה לקבע את 3 המקורות. הזכרת מקור שאיננו קיים בשום שפה אחרת. אתה אומר, האלמנט העברי, כן? המילים, ולא רק המילים, אלא המושגים, ולא רק המושגים, אלא גם מה שמילים עבריות קיבלו משמעות ביידיש שאיננה בעברית. יש לנו 3 דרגות פה. המילה העברית בתוך יידיש, המשמעות של המילה העברית מהתרבות העברית בתוך יידיש, והדבר השלישי, שזה קורה.
המשמעות הנוספת שמילה עברית מקבלת ביידיש ושאין בעברית. מישהו יכול להביא דוגמה? זה לא קל. פעם אני הזכרתי לפני שנה וחצי, כן, אבל אף אחד לא חייב לזכור, זה עוד נס שאני זוכר. השאלה היא כזאת, איזו מילה מתוך השפה העברית שנכנסה ליידיש, גוירה במרכאות ביידיש למשמעות שאין בעברית, וכאשר אותה מילה חזרה לעברית בגלל השפעת היידיש על העברית, אותה מילה עברית קיבלה משמעות יידישאית בתוך העברית. דוך. או. דוך, תכלס. רגע, לאט לאט. מי אמר, נתנאל? כן, בהמשך לשמאל. הפתעת אותי לטובה, כי אני לא חשבתי על זה. אמנם אתמול דיברנו על זה בקשר למשהו אחר. אומר נתנאל, ואני פונה אל כולכם, אני עוד לא אומר בדיוק למה הוא אומר את זה ולמה אני מסכים. אומר נתנאל, תשמעו, לא רגע, הדוגמה שלך נתנאל היא מעניינת, אבל היא לא באה מהעברית. רגע, אז זה דוגמה למצב אחר. אולי פעם נחזור לזה, אבל אתה אומר תכלס. זה כן אותה משמעות, אבל זה לא... זהו, אני סיבכתי לכם את העניין. לא משתמשים במילה הזאת ככה כל כך. כאילו אף אחד לא אומר דבר איתי תכלית. אני רוצה מילה שחזרה לעברית כמילה מהיידיש, מילה עברית מהיידיש, עם משמעות שונה. זה קשה, כן. אוקיי, אז אני אגיד, ואני חושב שאני צודק. עד עכשיו לא הפריחו לי את זה, נדמה לי. המילה עוף. בשפה העברית, עד כמה שאני יודע, זה רק בהקשר של עוף השמיים. ציפור. נכנסה לתוך שפת יידיש. ומה אני הייתי עושה בגיל 5 ביחד עם בובך ולאי הסבתא שלי, כשהיינו הולכים איזה 400 מטר מהבית שלנו עד לשוק באותו רחוב, והיינו מגיעים, כן, למוכר העופות, ואני הייתי רואה איך השוחט זושה היהודי, היה שוחט את העופות, והסבתא שלי קנתה אויפס, קנתה עוף, שזה תרנגולת שחוטה. היום אנחנו בארץ, כן, מזמינים דרך הטלפון, בבקשה, תשלח לי 2 עופות, יש לי מסיבה בבית. והכוונה היא לתרנגולת שחוטה. עד כמה שאני יודע, בשפה העברית, במקורות אין דבר כזה. העוף כתרנגולת שחוטה לצורך בישול, זה בא מהיידיש. אף על פי שזוהי מילה עברית. מה אתם אומרים? אני מצטער, אני עדיין לא רואה את המסלול. זה התחיל בעוף בעברית, והלך לאויפס ביידיש, ואחר כך... וכשאשתך, כן, אני לא יודע אם זה קורה, הולכת לשוק, היא אומרת למוכר העופות, אני רוצה עוף צעיר. והיא מתכוונת לתרנגולת שחוטה שממנה היא תעשה מרק. זה סוף המסלול. ואז ביידיש אויפלה הפך להיות, כאילו תינוק הפך להיות לאויפלה. זה דבר מעניין אחר, שאני לא יודע, אולי את צודקת, כן? שאויפלה, שזה עוף קטן.
כן? שזה בעצם עוד דוגמה אולי, כן? אבל בעברית אין לנו, כן? זה לא חזר לתוך העברית, אבל פה את מעלה דבר אחר, כן? מעניין לעצמו, כן? שאולי זה בא אולי, אינני יודע. שלמה, ראית את סיום... שלום, רק רציתי להגיד שהצטרפתי, אז אני... סליחה? אני אומר שלום לכולם, אני אומר שלום לכולם שהצטרפתי. אלעזר, אוקיי, שלום. אז שלמה, ראית את סוף המסלול? כן, כן, הבנתי. אוקיי. ואנחנו עשינו סטייה ארוכה בתוך אותו עניין. אז נתנאל אמר, אני שאלתי על 3 המקורות שאני חושב שאני אכתוב מאמר לאושר שלי. נתנאל אמר, השפה העברית. כן? לא רק המילים, אלא גם המשמעות, ואפילו אמרנו כאשר מילה מעברית בתוך יידיש, חוזרת עם משמעות נוספת לעברית. אני רוצה לומר שכשאתה מסתכל למשל על הארמית, אז יש שם הרבה מילים בעברית. זאת אומרת... יש הרבה מילים ביידיש, אתה אומר. לא ביידיש, בעברית. כן, זאת אומרת, זה די טבעי ששפות שהן שכנות, הן קולטות אישה את רעותה, זה לא סיפור גדול. אני לא טענתי סיפור גדול, אני רציתי באופן פורמלי לנתח מקורות לאושר שפת יידיש. כן? ודאי שהרי יידיש ועברית, לפחות עד לשואה, זו הייתה תרבות אחת. אותו אדם שדיבר יידיש בבית וברחוב, הלך לבית המדרש ולמד גמרא. כן? אבל המיוחד כאן, לדעתי, הוא שהתרבות היהודית הייתה לפחות, התרבות היהודית הפנימית, הייתה דו-לשונית. כן? זה לא שיידיש היא, כמו שאומרים עד היום, אויבת של העברית, או שעברית היא זרה ליידיש וכו'. זו הייתה תרבות דו-לשונית. אני לא יודע, יש ספר מאוד מעניין, כן? ספר מאוד מעניין על דו-לשוניות בתולדות האנושות, כן? והספר הזה, שכולל כמובן את הדו-לשוניות בתוך יידיש, כן? מדבר על זה שבמשך ההיסטוריה היו עמים שתרבותם הייתה דו-לשונית, כן? אבל בימינו אני חושב שהדו-לשוניות כיחידה תרבותית אחת, יידיש ועברית, בימינו אני מתכוון למאה ה-20 עד לשואה, כן? זוהי תכונה מאפיינת את התרבות היהודית. אבל אני חוזר לעניין של 3 המקורות שאני ארצה לכתוב עליהם כמקורות לאושר ביידיש. אז דבר אחד אמר נתנאל, מה שקורה עם עברית בתוך יידיש. הדבר השני, אני נעשה מודע לו, המקור השני, מפגישות הזום שלנו האינטראקטיביות, ומהפגישות שלי עם נתנאל בחודש האחרון מחוץ לזום, כשאנחנו מתרכזים על הקידומות לפעלים. הקידומות לפעלים. ואני מגיע למעין מסקנה שהקידומות האלה
מצליחות לתאר תנועות נפש, תנועות פיזיות, אופי של עשיית פעולה. הרי פה על זה איך עושים פעולה. צורה של עשיית פעולה. צורות שונות עם אותו פועל. דק שבדק. ועל זה אני מרגיש שאני מסוגל לכתוב. אני יודע שאני לא היחיד שכאשר מלמדים יידיש, שמקדיש פרקים שלמים לקידומות. אני יודע שיצחק ניבורסקי מפריז עושה את זה, ומורים אחרים, אבל אני גם יודע שרוב המורים לא עושים את זה, וזה חבל. עכשיו, למה רוב המורים של יידיש לא עושים את זה? הניחוש, ואם זה נכון מה שאני אומר, שרוב המורים ליידיש לא עושים את זה, הניחוש שלי היא שאתה צריך להיות מורה ליידיש שנולד עם יידיש כשפת אם. כי הניואנסים והדקויות האלה, דבר אחד זה לינוק אותם עם חלב אמך כשפה מהבית, ודבר אחר זה להיות מורה ליידיש וללמוד את הניואנסים האלה ואת המשמעות של הקידומות. ואם אנחנו כבר מדברים על איך ללמד קידומות, אז יש ספר מדהים של יודל מרק ביידיש שנקרא יידיש גרמטיק. נדמה לי, לא זוכר את השנה, שנות ה-70, אולי קודם, איפה שהוא מקדיש המון מקום לעניין הקידומות. לפעמים הוא אפילו מגזים, אבל זה מאוד מעניין מה שהוא כותב, וזה מאוד עוזר, וזה תמיד יותר ממה שאני מסוגל להגיד, או כל מורה אחר. ואני אגיד אנקדוטה עם יודל מרק, שאולי פעם סיפרתי לכם, אבל מי יכול לזכור? לגבי איך הוא לימד יידיש, יודל מרק, כשהוא עלה לארץ בסוף שנות ה-60, היה גר ברמת דניה, מי שמכיר, מול קריית היובל. רמת דניה. זה היה איזה, לא יודע, 500 מטר מהבית שלי, כשאני גרתי בקריית היובל. ביום אחד, מכיוון שהכרנו, באתי לבקר אותו. והוא אמר לי דבר שבאותו זמן, זה היה בשבילי חידוש גמור. כן? והוא אמר, כשאני לא מבין מילה ביידיש, אני הולך למילון מיריאם ובסטר של השפה האנגלית. כי שם, זה אני מוסיף, למה הוא הולך בזה? כי שם הם נותנים את האטימולוגיה של מילים. ומכיוון שאני אומר, אנגלית ויידיש, יש להם לא מעט שורשים משותפים ממיטלהוך דויטש, כן? אז זה עוזר לו, כן? ללכת לשורשים של
מילה שהוא לא מכיר. כן. יודל מרק היה לינגוויסט מאוד רציני. יום אחד, באחד הביקורים שלי אצלו, פעם ראשונה שנפגשנו, דיברנו יידיש, הוא הימם אותי, והוא אמר לי, אחרי שדיברנו קצת, אתה מארגנטינה, נכון? אמרתי לו, איך אתה יודע? זה מה שהוא אמר לי, זה פגע בכבודי, כי אני תמיד האמנתי שאני מדבר יידיש ליטאית, ואף אחד לא יכול לזהות שאני דווקא מארגנטינה, כי אתם יודעים, הארגנטינאים, כשהם מדברים ביידיש או אפילו בספרדית, אתם מיד מרגישים את הארגנטינאיות, גם אם הם מדברים יידיש. ואני חשבתי שאף אחד לא יכול לזהות אצלי. אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? אז הוא אמר לי, כי כשאתה הוגה את האות למד, היא קצת רכה, וזה אופייני לדוברי ספרדית. עד היום אני לא יודע, אם הוא לא ידע מראש מאיפה אני, שהרי הוא היה בפרויקט משותף עם פרופסור שמרות, הביא לפה את המילון הגדול, אולי סיפרו לו, כן? אבל מעניין מה שהוא אמר, שהלמד שלי, בגלל הספרדית, כן? קצת מרוככת, ומשם הוא, גם אם הוא ידע קודם מאיפה אני, כן? הוא זיהה למד לא וילנאית, לא מזרח אירופית. אז היינו במקור השני של העושר של יידיש, הפרפיקסים, ולא צריך להרחיב על זה, כי אנחנו דיברנו על זה הרבה. המקור השלישי, שאני חייב לכתוב בקרוב מאמר על שלושת המקורות. אמרנו, העברית, הפרפיקסים, והמקור השלישי, הזכרנו אותו בשבועות האחרונים כשנפגשנו בזום שלנו, האידיומים ביידיש. ובלה מיועד הזכירה לנו אידיום, אופריכטינגולס, כן, ואני מהר אומר, ניסיתי, לא חיפשתי איך המילון מגדיר, אלא ניסיתי לתת הגדרה משלי, אידיום, דבר שאתה, ביטוי ביידיש שאם אתה מתרגם אותו מילולית, לא תבין על מה מדובר. כי האידיום יונק משכבות יותר עמוקות מהתרבות היהודית. כן? מי שלא מכיר את התרבות היהודית מספיק, לא יבין את האידיום. יחיל, אני רוצה להגיד משהו, אני לא רוצה, כאילו אני מאוד אשמח שכבר נגיע להמשיך לקרוא את גרדה. אנחנו מגיעים. בזמנו ביקשת ממני לצלם 2 עמודים מתוך גרויס ורטרבוך. אז אכן צילמתי, חיפשתי משהו של אויס משהו, אני כרגע לא זוכרת, וצילמתי את 2 העמודים שהיו בה, כן, אז תדע שיש לי את זה. איך אומרים אנשים, זה לא השפה שלי, אבל אני מאמץ את השפה של אנשים אחרים, תבורכי שעשית מה שביקשנו, זה לא מעכב שום דבר, זה עדיין במסגרת... לא רק שתדע שיש, זה ישנו. לא, אז אם יש, בואו נטפל בזה, כי אני רציתי במסגרת הדיבור על הפרפיקסים, רצינו פעם להביא משהו מהמילון של יודל מרק. היום הזכרתי את יודל מרק,
ואני אומר, אני באופן אקטיבי לא צילמתי בעצמי עבורכם את יודמרק, כי אני חושב שלגביכם כקבוצה, יש יחידים שמסוגלים לעשות מה שבעתיד אני אעשה איתכם. אבל כקבוצה עוד לא הגענו לאפשרות שנקרא מה שיודמרק כותב במילון, כי זה יידיש ביידיש. אבל הדוגמה הזאת, אני בהחלט רוצה להביא אותה. למה ביקשתי ממך? מכיוון שאני טענתי, כן, שלקידומות, או כמו שוויינרייך קורא להם, קונברבים, מה שמצרפים לפעלים, לכל קידומת יכול להיות יותר ממשמעות אחת, ובדרך כלל יש יותר ממשמעות אחת, ויודמרק, המילון שלו הוא דוגמה מופתית לדבר הזה, ובלה, את יכולה להעלות את זה, אולי אפילו שתתפני תשלחי לכולם, אבל את יכולה להעלות את זה על המסך. מה עכשיו? על זה מדברים. אני לא הבנתי שרוצים לעשות את זה עכשיו. אם אתם לא מתנגדים, אני רוצה. אני הייתי מאוד שמחה שנמשיך לקרוא את גראדה באופן אישי. אוקיי, אז אם ככה, בסדר. אפשר לשבוע, כאילו לשבוע הקרוב, אני אשלח את זה. בסדר, אבל אני מסכים, אבל תמורת ההסכמה שלי, האם תוכלי היום לשלוח לכולם אחר כך? בהחלט, בהחלט כן. יפה. כן. יפה. אז אמרנו עם נתנאל, אנחנו בעמוד 14, שורה רביעית מלמעלה. זה על המסך? זה על המסך. זה על המסך. כן. טוב. וכמה אתם? 5? כן, אנחנו 5. ואם אנה תבוא, אז תהיו 6. יפה. טוב. מישהו רוצה לקרוא או שאני אבקש? טוב, מכיוון שלא קופצים, ומכיוון שממילא אנחנו עושים רונדל סיבוב, וכולם משתתפים במידה ורוצים ויכולים, אז נבקש משלמה, שורה רביעית מלמעלה, עמוד 14. עמוד 14. Is belang die abgeschleppte ein ab. Die abgeschleppte Viehs können sich noch schleppen, arauf die Treppe. Wollen sie kein ander Makom Kadosh nicht suchen. Okay. Is belang die abgeschleppte Viehs. לא ab, יש כמה... abgeschleppte Viehs. abgeschleppte. זה, זאת אומרת, כל עוד... רגע, אתה לא קראת נכון את המילה, בלה תקנה אותך, abgeschleppte. זה לא שלפן, זה שלף. המילה היא שלף, שפירושה זה חלש. עכשיו תקרא 2-3 מילים ותתנדל. Is belang die abgeschleppte Viehs können sich noch schleppen. עד פה. כל עוד הרגליים המוחלשות יכולות עדיין לסחוב. יפה. שלפן, הרויף דיטרפ במעלה המדרגות. זאת אומרת, להגיע לבית המדרש, תוך כדי שבבית המדרש הזה צריך לעלות במדרגות, אז כל זמן שהרגליים החלשות של הזקנים יכולים לסחוב אותם, תוך כדי שהם עולים על המדרגות של בית המדרש, מה קורה אז? במעלה המדרגות, כן, ולן זי kein ander מקום קדוש נחזוכן, הם לא
יחפשו להם מקום קדוש אחר. כן, ואני מזכיר לכם, למה הם צריכים לחפש מקום קדוש? כדי לברוח מהבית, איפה שהבנים והנכדים, כן? לא הולכים בדרכים. כבר לא הולכים בדרכים שלהם. כן. כן? זומר צייט. לא, זומר, וו ביידיש זה או ולא בעברית. בעברית זה או, אבל בוו זה או. זומר צייט? זומר צייט, beten sich die Kinder bei die Tates mitzufahren auf Shabbos im Wald. בעונת הקיץ... לא. מדברים על המילה שקראת, ניטצו, מה כתוב? Zoomer Zeit beten sich die Kinder bei der Tates mitzufahren. רגע, השאלה היא מה המילה אחרי ניט? mitzufahren auf השבס in Wald. לא הבנתי את המילה. אחרי ניט, מה כתוב? ניט, יש. mitzufahren auf השבס in Wald. לא כתוב. זה פארן? או יש כמה... לא, סליחה. mitzufahren. הלאה. auf השבס in Wald. אוקיי. עכשיו 2-3 מילים ולתרגם. זומר צייט beten sich die Kinder בתקופת הקיץ מבקשים הילדים. רגע. אילו התרגום שלך היה נכון, היה צריך להיות כתוב בטן די קינדר. מבקשים הילדים. לא כתוב בטן, כתוב בטן זיך. מה מוסיף המילה זיך למשמעות של הביטוי בטן זיך? שלום. כאילו מבקשים מעצמם, אבל זה לא נראה לי סביר. אז אני רוצה שתבינו פעם אחת לתמיד מה עושה הזיך. אילו רצית להגיד מבקשים מעצמם, היה צריך להיות כתוב בטן בי זיך. מבקשים אצל עצמם. מי יכול לעזור? בטן זיך. מתבקשים. הזיך, כאשר אנחנו מצרפים אותו מיד לפועל, זה פעולה שנעשית על ידי הפועל, על ידי אותו אדם, פעולה שחלה על עצמו. אדם שמבקש או עושה משהו שחל על עצמו, תרגם מי שתרגם, מי זה היה? אלעזר? כן. מתחנן. זיך בטן להתחנן. אני מבקש שתנסו לדמיין את עצמם, למה זיך מוסיף כאן את המשמעות של להתחנן. הרי להתחנן זה לבקש, אבל איזה צורה של לבקש? לבקש שוב ושוב ושוב בעצמך. שלמה צדק, הוא הבין שזיך זה משהו בעצמו, אבל התרגום צריך להיות להתחנן. זאת אומרת, את המילה זיך אפשר להוסיף לרשימת הפרפיקסים, שהוא משנה גוון. השאלה כאן, פה אתה נוגע בנקודה חלשה שלי, איך נגדיר דקדוקית את המילה זיך. מה שאני מסוגל להגיד, זה שהמילה זיך מיד אחרי פועל, מוסיפה פעולה רפלקסיבית, פעולה שמי שעושה אותה, הפעולה חלה על עצמו. כן. למשל, איך גי זיך אין גס. מה, לא מספיק להגיד איך גי אין גס, אני הולך ברחוב. איך אני אתרגם
איך גיי זיך אין גס. הייתי מתנגב, אני הולך, נכון? הולך לי ברחוב. או מתהלך? אני הזה. מה? מתהלך? מתהלך ברחוב, כן. אבל זה בדיוק... הזיך הזה בדיוק אותו מוסיף דבר משמעות, רגע, מוסיף משמעות שהפעולה חלה על עצמי. דוגמה אחרת. נכון, אבל פה הבטן זיך, הזיך הזה משנה לחלוטין את המשמעות. זה לא רק רפלקסיבי, אתה אומר שהוא משנה את זה למתחנן. שלמה, אתה הרי אמרתי שידיעותיי הדקדוקיות לא מגיעות להגדיר במדויק האם הזיך הזה, כן, הוא לא פרפיקס, מכיוון שאנחנו לא מוסיפים אותו לפועל, אלא לא מדביקים אותו לפועל, אלא מוסיפים אותו כדי לתת את המשמעות המדויקת של הפועל, כן? אז נדמה לי שזה לא פרפיקס, כי לא מדביקים, וכל מה שאני יכול להגיד, אולי זה אדברב. מה זה אדברב במינוח דקדוקי? אדברב זוהי מילה שאומרת לנו כיצד הפעולה נעשית, אבל לא כהדבקה של פרפיקס. כן? נראה דוגמה של אדברב אחר. איך גיי פמלך. אני הולך לאט. פמלך זה אדברב, כי היא מתארת מה שאנחנו אומרים בעברית, תואר הפועל. אני מתאר את הפועל, איך אני הולך. כן? והזיך הזה אומר איך אני מבקש. אני מבקש שוב ושוב. אבל כדי לתת את המשמעות שלה שוב ושוב, אני משתמש בזיך. דוגמאות אחרות עם הזיך. איך גיי זיך אין גס, אני מתהלך ברחוב, ונזינג זיך הלידל. יכולתי להגיד ונזינג הלידל, ואני שר שיר. אבל כשאני אומר ונזינג זיך הלידל, אני שר שיר לעצמי. הזיך הזה יש לו המשמעות של עשייה פעולה בעצמי, לעצמי. שלמה, האם הבהרתי קצת? אני מבין מה שאתה אומר, בסדר. כן. זה אומר כן? יש לא, מילים... אני מכיר את הזיך כאדברב. למשל, ארודגילוס זיך אבואת, כן? זאת אומרת, הוא נתן לעצמו... רגע, לא הבנתי את המילה האחרונה. ארודגילוס זיך מה? אבואת, הוא גידל זקן. אבור. כן. זאת אומרת, הוא נתן לזקן לגדול. כן, הזיך זה לעצמו. כן, מעצמו, נכון. לעצמו. אמרנו שהזיך, המשמעות לעצמו, זה הדבר הכי קרוב להבנת מה עושה הזיך מיד אחרי פועל. כן. אוקיי. עכשיו, השאלה, אולי תעזרו לי, אני לא יודע, יש מקבילה באנגלית לזיך הזה? היי, עד כמה שאני יודע אנגלית. סלף. איך? כן, שמוסיפים לפני המילה. סלף קונטרול. בצרפתית? לא, באנגליש. סלף. באנגליש. תגידי את האותיות, דניאל. S-E-L-F, סלף. S-E... סלף, כמו אומרים, שירות כן, סלף דיסטרקשן, יש כל מיני. סלף קונטרול, כמו שדניאל... סלף קונטרול,
תגיד משפט. אני לא מספיק באנגלית, אבל כמו שנתנאל אומר, זה מילה שסלף זה תעשה, אני עושה, מוסיף את זה כמו המילה אית בעברית וכמו המילה... לא, תגיד משפט. האמת, אני לא בטוח אבל שאפשר להוסיף את זה בפעלים. אני לא חושב. כאילו, אפשר, זה במושגים עובד מצוין, אבל אני לא בטוח שנגיד אפשר... נכון, לכן כשעושים משפט, הדבר קשה. זה שאנחנו מתקשים, אולי אומר משהו. ביידיש, הזיך הוא דבר יומיומי. כן, מה אתה אומר, דניאל? לא, אני באתי להגיד, לא משנה. אני חושב, יש מילים בעברית וביידיש שיש להם פרפיקס, אבל האלה שאין, אז צריך להוסיף. ככה אני מבין, אני יודע. זה הערה מעניינת מאוד. אתה טוען, אם הבנתי מה שאתה אומר, שיש פעלים שאפשר להוסיף להם פרפיקס, כדי לתאר איך הפועל נעשה, איך הפעולה נעשית. אבל יש פעלים שכשאנחנו רוצים, כן, להגיד שהפעולה נעשית לעצמו או על ידי עצמו, אנחנו לא מוסיפים פרפיקס, אלא את המילה זיך, שזה אדברב, שזה תיאור איך הפועל נעשה. אוקיי, בואו נסכם את זה עד כאן, ושלמה, תמשיך. אוקיי, זומר צייט, אני חוזר. לא זומר. זומר צייט, בטן זיך די קינדר, בעונת הקיץ מתחננים הילדים ביידטטס מיטשופרן, ביידטטס מיטשופרן. לא, ביידטטס, נקודה. לא, אין נקודה. בלי נקודה, אבל לתרגום. מתחננים הילדים ביידטטס. לאבותיהם? לא לאבותיהם. אני בכוונה מכריח אותך לדייק על כל מילה, ולא באופן כללי. מה זה ביי? רבותיי, המילים הקטנות האלה, אם אתם לא תרשמו לכם, אף פעם לא תבינו ממדויק משפטים. מה זה ביי? על ידי. לא גם לא, פול זה לא על ידי. אצל. מתחננים הבנים, הילדים, אצל ההורים. תמשיך, שלמה. אצל ההורים, כדי לנסוע... לא, תקרא ביידיש ואז תתרגם. מיטשופורן אויף השבס אינבלד. עד פה. לנסוע איתם יחד לשבת ליער. לא, תסלח לי. המילה הראשונה שדילגת, הדילוגים האלה הם הרי אסון. לא דילגתי על אף מילה. אתה דילגת למילה ניט. מיטשופורן. אין את המילה ניט במשפט. כתוב מיטשופורן. כן. מיטשופורן, זאת אומרת לנסוע יחדיו עם ההורים, או יפשבס אינבד, לשבת ביער. זאת אומרת, אם אתה יכול לספר לנו בפרוזה מה מבקשים הבנים מההורים? יאללה, בואו ניסע ליער בשבת. יופי, נקרא בשבת. בשבת, רבותיי, שבשביל הסבים זה חילול שבת. השם ישמור. משפט הבא, מה? לא, אמרתי השם ישמור. השם ישמור. שלמה, משפט הבא. בני בייס גפינן זיך אויף דאצ'ה. עד פה. וודי בני בייס. מה המילה הראשונה, רגע, מה המילה הראשונה שקראת? וו. לא הבנתי. תתעלם מהאלף, שלמה, תתעלם מהאלף. זוהי האלף האילמת שסיפרתי לכם בפעם שעברה. א' אילמת, היא נקראת אילמת מכיוון שאין לה צליל.
בכתיב הישן, במקום לכתוב 3 ו"ים, וו, היו מוסיפים א' אילמת כדי לחצוץ בין שני הו"ים של הו"י, של הו"ו, לבין הו"ו של האו. היה ויכוח אדיר בין יודלמרק לבין מקס ויינרייך. יודלמרק היה כותב כל חייו עם האלף האילמת. הוא טען שלא צריך לכתוב 3 ו"ים עם נקודה בו"ו השלישית. כדי להגיד וו איפה, אתה עושה כמו בעבר, אתה חוצץ בין 3 הו"ים, 2, א' אילמת וו"ו. ומקס ויינרייך, שדגל בכתיב המודרני של איבו ביידיש, אמר, א' אילמת היא א' מיותרת. כשאנחנו רוצים לכתוב וו איפה, אנחנו כותבים 3 ו"ים עם נקודה באמצע בשלישית. ודרכו התקבלה באיבו, וככה בכתיב המודרני באיבו. אבל יודלמרק, במילון שלו, שבלה צילמה 2 עמודים, הוא המשיך גם בשנות ה-70 ושנות ה-80, כן? להשתמש באלף האילמת. כאשר שלמה מסתבך כבר פעם שנייה ושלישית עם האלף האילמת, הוא צריך לזכור שאין לה צליל, ושהמילה היא וו. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לך שבכללי הכתיב חסר הניקוד בעברית, היה ויכוח איך לכתוב יין, והיה כאלה שאמרו שצריכים לכתוב את זה ב5 יודים. 2 יודים. כמו נויח מזיגנפייזן. 2 יודים שהם יצורים, שזה 4 יודים, ועוד יוד אחת שהיא תנועה, שזה היוד החמישית. הדבר הזה לא היה מוכר לי. מי התווכח? אני כבר לא זוכר. בטח הוא תזכור. כן. יין זו מילה מקראית, אני לא מבין מה שהתווכח עליה. מה? יין זו מילה שאנחנו מכירים עוד הרבה לפני שבאו מחיי השפה העברית לא, אבל בכתיב חסר ניקוד, אתה כותב כל אישור, למשל, כל יוד אישורית אתה כותב ב2 יודים. לא, זה אני הבנתי פשוט. למשל, איך אתה כותב מלחייה? אתה כותב ח' י' ה', כן? אז אותו דבר יין, היוד הראשון אתה כותב ב2 יודים, היוד השנייה אתה כותב ב2 יודים, אבל אתה צריך גם את התנועה אי, אז אתה כותב עוד יוד אחת. כן, יפה, לא ידעתי על זה. למה הוויכוח, נתנאל? הוויכוח הוא מכיוון שבמדינת ישראל היה צריך להגיע לסטנדרט, כן? ואז מתחילים הוויכוחים. כן? דבר אחד זה מה שכתוב בתנ"ך, דבר אחר, איך צריך לכתוב כיום בספרים וכו'. לדעתי, טוב, דעתי לא חשובה. לדעתי מזל שזה לא 5 יודים, זה הייתה יכולה להיות מילה מאוד משעשעת. כן, בדיוק. טוב. Wo die Bnei Bais gefinnen sich auf Deutsche. תראו. wo die במקום שבני הבית מוצאים. לא, גפינן, זה לא לחפש ולא למצוא. גפינן זיך, יש לנו, הנה עוד ביטוי עם הזיך. היום אנחנו נתעכב על הזיך הזה, כי הוא ביידיש מופיע כל הזמן, ואני בעבר לא רציתי לענות אתכם, אבל עכשיו חייבים כבר להבין את התפקוד. אני לא יודע מה זה גפינן זיך. אוקיי, אז יש לנו הפועל
גפינן. נתחיל בפועל עצמו. מה הפירוש הבסיסי של המילה גפינן? למצוא. גפינן זה לחפש. לחפש, סליחה. וגם למצוא. גם למצוא. Du siehst Margaritkes und ich habe gefunden. איך את אומרת, בלה? Du siehst Margaritkes und ich habe gefunden. כן, du suchst מרגריטקס, אתה מחפש מרגריטות, ואני מצאתי. אבל אם אני אומר משפט לילד שלי, גיא גפין המרגריטקה, לך תמצא או לך תחפש מרגריטה, זה יכול להיות גם ככה וגם ככה. נכון, לך תחפש ולך תמצא, זה בעצם אותו דבר. בדיוק. זאת אומרת, איך אומר הפתגם, מי שמחפש מוצא, כן? כן. עכשיו הזיך. אם גפינן, כן? זה או לחפש או למצוא. מה מוסיף הזיך? אם אני אומר משפט, איך גפין זיך אין אוקראינה. שלמה, איך תתרגם את זה? אני לא יודע. אני מוצא את עצמי באוקראינה? לא. זה בעצם אותו דבר, אבל איך תגיד את זה במילה אחת? רגע, בלה. אמרת מה שאמרת, מה אומרת בלה? זה בעצם, אתה מתכוון לזה שלמה, אבל אפשר להגיד, מוצא את עצמי במילה אחת. מזדהה, אתה מזדהה. נמצא. נמצא. התרגום המדויק של משפט לא קשור בהקשר, כן? אם יש משפט כזה לבד, איך גפין זיך אין אוקראינה, זה יכול להגיד כתב מכל ישראל שנשלח, והוא אומר, אני נמצא באוקראינה. אני מזדהה עם האוקראינים. לא, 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 לא. שם הלכת יותר מדי רחוק מהמשפט עצמו הזה, כן? רק אלא אם הוא יגיד, הלב שלי נמצא באוקראינה. נכון. אז זה מזדהה. שאז יש אחיזה בהקשר, אבל המשפט הטהור, משפט אחר ביידיש, איך גפין זיך אויף דר לויה פון הרב קניבסקי. אני נמצא בלוויה של הרב קניבסקי. התרגום המילולי, אני מוצא עצמי במקום זה וזה. כן? אני נמצא, זה עניין של לוקליזציה, של לאתר, זה מילת איתור. גפין זיך, כן? נמצא. טוב. מה זה דאצ'ה? מי יכול להגיד לשלמה מה זה דאצ'ה? איך אתה לא יודע דבר כזה? מה, אתה לא חבר של פוטין? לפוטין יש אולי כמה דאצ'ות. זה מקום של נופש. ודאי, ודאי, דאצ'ה. דאצ'ה, אני יודע מה זה, אבל לא דאצ'ה. ביידיש, דאצ'ה רוסי זה דאצ'ה ביידיש. עד כדי כך זה נכנס לתוך היידיש, שבשנות ה-40 של המאה שעברה, במשפחה שלי, כאשר סבא, סבתא, אבא, אמא, היינו נוסעים איזה, אני יודע, 5 תחנות ברכבת מבואנוס איירס לנופש, היינו אומרים, נרפורנב דאצ'ה, כן? הדאצ'ה הפך לנופש, אבל דאצ'ה
באופן מילולי, זה מקום קיץ מחוץ למוסקבה, כן, נגיד. כן. טוב. הלאה. בלה, בבקשה. אני אמשיך? כן, אם את רוצה. כן, בסדר. Die Skenim sorgen sich ob und schmeicheln rein in die Beard mit Bittel. Die Skenim sorgen sich ob, הזקנים מסרבים, obsorgen. זה חשוב בשביל נתנאל ובשביל היתר. איך מהמילה obsorgen הופך מסרבים? זוגן זה להגיד, כן. ואופ זוגן, כאילו, הופך את הכוונה, כאילו... אבל איך? כן. עשיית הפעולה של להגיד באופן החלטי, כך שאין יותר מקום לדיבור. כן, אבל זה לסרב, זה לא להגיד בצורה החלטית, זה לא רק להגיד בצורה החלטית. כן, אבל לסירוב יש משמעות החלטית של זהו זה, כן, את צודקת, כן? מה שאני עושה זה מין האטימולוגיה העממית משלי, כן? אבל אני מנסה לחפש איך אובזוג מגיע לסרב. דרך אגב, אובזוג זה גם לפטר, כן? אם מורה מקבל מהמנהל הודעה, אתה לא מספיק טוב בשביל בית הספר שלי, der Direktor hat abgesagt dem Lehrer. המנהל פיטר, כן? אז אובזוג זה גם לסרב וגם לפטר. המשותף זה שאומרים לך דבר החלטי שאין עליו ערעור. כמו פיטורים וכמו סירוב. אופ זה גם פרפיקס? אופ זה פרפיקס ועוד איך, כן? למשל, אם דניאל שאל, ניקח פועל פשוט כמו גיין, ואני אומר פה, אני אומר משפט, איך בין פה זה פועל עזר, כמו הובן, אבל לגבי גיין זה בין, איך בין אופגגנגן 2 קילומטר. אני גמרתי, האופ זה החלטי, סיימתי לעשות את הפעולה, אני גמרתי ללכת 2 קילומטר. איך בין אופגגנגן. כן? או בסיפור של שלום עליכם דוס מסרו, העולר, כאשר האבא תופס את הילד, כן, מכין לו עולר, הוא נותן לו סתירה, או יותר. דר תתה, אני נותן משפט, דר תתה הוט אופגפצ'ט דוס קינד. פצ'ן זה לתת סתירה. אופ פצ'ן זה פח פח, וזהו. זאת אומרת, האופ זה לעשות פעולה באופן החלטי ולסיים לעשות את זה. ולכן כשדניאל שואל אם זה פרפיקס, אני מייעץ לדניאל, אני כבר לא זוכר איזה מספר שיעור, אבל טיפלנו המון בפרפיקסים, כדאי לך דניאל לעשות לך רשימה, כי זה יעזור לך להבין את שפת יידיש שהיא כולה זרועה פרפיקסים שמשנים את משמעות כל פועל, כמעט. בלה, ממשיכים. אוקיי. Die Skenim sorgen sich ob und schmeicheln rein in die Beard mit Bittel. אז הזקנים מסרבים ומחייכים לזקן שלהם בביטול. מהו הביטול? הרעיון של לנסוע... מה הם מבטלים? מבטלים את הרעיון של לנסוע ליער בשבת. ומבטלים גם, נכון,
אבל גם מבטלים את שלום בית. הם הרי נכנסים לעימות עם הבנים ועם הנכדים, אבל זה מחיר שהם מוכנים לשלם בגלל קדושת השבת. אז כאילו הביטול כאן זה בעצם זלזול? אחרי הביטול יש נקודתיים, ולכן צריך לקרוא הלאה ולראות על מה מדובר. שלמה, תודה. בלה, תמשיכי ונראה אם שלמה צודק. Es geht sei Tage in Leben zu genießen in Wald und sich zugucken, wie die Kinder seinen Mechalel Shabbos. יופי, תרגום. Es geht sei Tage in Leben, זה הולך להם בחיים, באמת, באמת. מה? זה הולך להם באמת בחיים. מה פירוש בעברית? רגע, אז אני אמשיך. צוגנצן? לא. הביטוי עצמו צריך שיהיה נהיר. זה בעצם... מאוד אכפת להם, כאילו זה עולה לי בחיים. זה נאמר באירוניה, זאת אומרת לא אכפת להם. נכון שזה אידיום, זה ממש ביטוי אידיומטי. Es geht sein Leben, אם אנחנו מתרגמים את זה, כן? זה הולך להם בחיים, זאת אומרת, זה חשוב להם, אבל גרדה אומר את זה באירוניה, שהרי בזמן שהם חייכו לתוך הזקן, כן? וביטלו את ההצעה, הרי שלא חשוב להם לעשות מה שהבנים מבקשים. אז יש פה אמירה אירונית של גרדה, כן? לא חשוב להם, אף על פי שהתרגום המילולי זה כן חשוב להם, ויש המילה טקה. כן. המילה טקה... באמת. כן, אבל הבאמת הוא אירוני. נו, באמת חשוב להם, כן? הלאה. Geht sei Tage in Leben zu genießen in Wald. מה חשוב להם? עולה להם באמת בחיים לפהק ביער. כן. und sich zugucken ולהסתכל, wie die Kinder seinen Mechalel Shabbos, ולהסתכל איך הילדים מחללים שבת. זאת אומרת, הזקנים אומרים, זה חשוב לנו בחיים, לשבת ביער, לראות איך שהילדים מחללים שבת, וישבת בחוסר מעש ולפהק, זה מאוד חריף. זאת אומרת, מה יהיה לנו כבר מלנסוע אל היער, ששקול כנגד חילול שבת? כן? זה לא שקול. מה? כן. Sie wollten viele zum Stottrov auf Datsche nicht gefahren und übergelost Klois Joschen on Arminien auf Shabbos. Okay. Sie wollten viele zum Stottrov auf Datsche nicht gefahren, הם אפילו לעיר של הרב. לא, שטוטרוב זה רב העיר. רב העיר זה המעמד הכי גבוה של רב. זאת אומרת, הם אפילו לא היו נוסעים אל האוטוריטה הרבנית הגדולה ביותר בעיר. אוף דאצ'ה, לדאצ'ה. אם הוא היה מזמין אותם לנסוע בשבת, כן? טוב. Und übergelost Klois Joschen ohne Minien auf Shabbos. הם אפילו לא היו נוסעים לרב העיר לדאצ'ה, ומשאירים את בית הכנסת הישן שלהם ללא מניין בשבת. אוקיי, תראו. הנסיעה לרב העיר, האוטוריטה הגדולה ביותר בענייני הלכה,
הנסיעה בשבת אל רב העיר לא שקול כנגד עניין של חילול שבת. גרדה פה מנסח בחריפות גדולה את הקונפליקט שבימינו הפך לדרך חיים של הרפורמים, ואפילו של הקונסרבטיבים. ואפילו של בנט. אפשר לשאול שאלה? רגע, שלמה אמר, עוד מעט, אבל שלמה אמר משהו, ואפילו של בנט אמרת? כן. לא, בנט טוען שפיקוח נפש, כשהוא נסע אל פוטין, הוא רצה לחסוך חיי בני אדם. אז מבחינה הלכתית, זה בסדר. ולא רק זה, גם בגלל שהוא משרת לכאורה באיזשהו תפקיד ציבורי, כלומר הוא לא עושה את זה בשביל עצמו, יש כל מיני היתרים, זה לא רק חילול שבת, זה לא רק הפיקוח. ככה ששלמה, במקרה הזה, זה לא אותו מקרה, אבל כאשר רפורמים נוסעים בשבת תמיד, וכאשר קונסרבטיבים מרשים לעצמם גם, כן? אז פה הבעיה הגדולה של המדרון החלקלק. גרדה כבר בסיפור הזה, כן? בסיפור הזה נוגע באחד הדברים הכי עדינים של ההמשכיות של שמירת שבת בעם היהודי בימינו. והבדיחה סיפרתי לכם, אולי אתם זוכרים אותם, על יהודי אמריקאי שקנה לו אוטו קרייזלר, כן? לוקסוריוזי, וככל יהודי אמריקאי או כחלק מהם, הוא רוצה לשמור על יהדותו על ידי כל מיני מעשים משונים שלא קשורים ליהדות באמת. אז הוא מחליט שכמו שכל יהודי שם מזוזה בבית, הוא צריך לשים מזוזה בדלת של הקרייזלר. אתם זוכרים את הסיפור? לא. אני לא. אוקיי. אז אני יכול לספר אותו בלי לחזור על עצמי. אבל בגלל שהוא יהודי אמריקאי, ובגלל שהוא לא איש הלכה, הוא הולך אל הרב האורתודוקסי לשאול איפה לשים את המזוזה על פי ההלכה באוטו. אז הוא מגיע לרב ואומר לו, אדוני הרב, כן, קניתי קרייזלר, ואני רוצה כיהודי טוב לשים מזוזה, תוכל להגיד לי לפי ההלכה איך עושים? אומר לו הרב האורתודוקסי, מה זה קרייזלר? טוב, אז היהודי האמריקאי הבין שהרב לא מתמצא במודלים של מכוניות אמריקאיות, אז הוא הולך לרב הרפורמי, ואומר, שוטח בפניו את הבעיה ההלכתית במרכאות. כן, קניתי קרייזלר, ואני רוצה לשים מזוזה, הרי אני יהודי. אומר לו הרב רפורמי, מה זה מזוזה? כן. אז פה גרדה מצייר לנו את המדרון החלקלק, כאשר הדילמה היא בין חילול שבת לבין ערכים אחרים, כמו לצאת לטבע, כמו שלום בית ולצאת לדאצ'ה עם כל המשפחה, כן? מה שוקל יותר? וכמובן שאם הזקנים מחליטים עם ביטול, כן? לא ללכת עם המשפחה, אז מתחיל פה איזשהו קרע שלאט לאט עם הדורות
מתרחב. טוב, בלה, עוד משפט. טוב, זה פסקה חדשה, אני מתחילה. כן. רגע, דניאל רצה לשאול משהו? לא, אני רציתי לשאול שאלה. אלעזר, כן. למה אתה מחייב מהמשפט שהנסיעה לרב היא דווקא בשבת? נראה שכאילו העדיפות שלהם לא להשאיר את המקום בלי מניין עולה על נסיעה אל הרב לחופשה מחוץ לקלויז. בשבת. לאו דווקא בשבת, חייב להיות דווקא בשבת. רגע, אנחנו צמודים לטקסט. זה לא פירוש שלי. אלעזר צודק, מכיוון שלא מוזכר שהרב מזמין אותם לנסוע לדאצ'ה בשבת, אבל כן כתוב שהם לא ייסעו וישאירו את הקלויז הישן, את הבית כנסת הישן, ללא מניין בשבת. בשבת. זאת אומרת שזה אומר לנו שהנסיעה היא בשבת. לא בהכרח, הם יכולים לנסוע לפני שבת ולא לחזור עד אחרי שבת. אם החופשה יותר מיום אחד, רוב החופשות הרי יותר מיום. זה נכון, אבל זה לא כתוב בטקסט, שני משפטים קודם דובר על נסיעה לנופש רק בשבת. לא מדובר על נוהג לצאת לכמה ימים. אז אנחנו כקוראים חייבים, אני מדגיש את המילה חייבים, על פי הטקסט, להבין שגרדה מתכוון לנסיעה בשבת. למה הוא לא אומר את זה במפורש? אתם יכולים לשאול, כן? אז לי יש לזה הסבר משלי. וההסבר שלי הוא שמספיק לרמוז על עבירה כזאת גדולה כמו חילול שבת, מאשר להתחיל ולתאר אותה בפרטי פרטים. כן? עכשיו תראו, הנסיעה בשבת והכתיבה בשבת, אלה שני איסורים שלא לחלל שבת, שהחזיקו מעמד עד לימים שאני גדלתי אצל משפחה מזרח אירופית בבואנוס איירס. אי כתיבת בשבת, סיפרתי לכם, שבית הספר הממלכתי הסכים שאני ושכמוני, כאשר למדו בשבת בבואנוס איירס, אבל לי היה אסור לכתוב בשבת. ככה היה בבית שלנו. עד כדי כך הגיעה ההבנה של מערכת החינוך הממלכתי הגויית, שאמרתי לכם כבר פעם, סיפרתי, שלי היה מותר לבוא בשבת לבית הספר הממלכתי בלי כלי כתיבה ולא לכתוב בכיתה. אנחנו מדברים על 1950, 51. ככה היה גם בצרפת. וכך היה גם בצרפת. לגבי העוצמה שלא לחלל שבת על ידי כתיבה, לא משנה איפה, אני לא יודע היום, העניין כנראה נחלש ביותר. אבל כבר דר טונקלר, וגם על זה נדמה לי פעם סיפרתי, ב-1914, כן? ניסה לעשות מה שאנחנו קוראים באנגלית a practical joke, בדיחה פרקטית. בעברית נקרא לה בדיחה מעשית.
בספר של אלחנן צייטלין, ספר הזיכרונות של האח של אהרון צייטלין, אלחנן צייטלין, שהיה גם סופר ביידיש, כן? שנרצח בגטו ורשה. ב-1914 הוא פרסם זיכרונות על בית האבא, הלל צייטלין, ויש שם פרק איך דר טונקלר, ההומוריסט הגדול, שהיה מיודד עם אהרון צייטלין, ושניהם גרו בוורשה, פרק שלם איך הוא בא לבקר את הלל צייטלין בשבת, 1914. אולי ב-12 או 13, זה ספר זיכרונות. ודר טונקלר היה מודע כבר אז, בראשית המאה, על המצב הפרובלמטי של כתיבה בשבת. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים אם הוא כתב בשבת או לא, אבל הוא ידע שיש אנשים כבר בראשית המאה ה-20, שעל אף האיסור כותבים בשבת. מה הוא עשה? וזה מתאר אלחנן צייטלין בפרטי פרטים. דר טונקלר בא עם קבוצת סופרים לבקר בשבת. שבת, יום מנוחה, הזדמנות לביקור ידידים. לבוא, להחליף כמה מילים, אבל דר טונקלר הוא הרי הומוריסט, והוא מודע מאוד למה שהייתי אומר באנגלית למילה קלאש, להתנגשות בחיי היהודים בין היהדות המסורתית לבין היהדות המודרנית. וכבר בראשית המאה ה-20, ההתנגשות הזאת בין ערכים מסורתיים וערכים של יהדות מודרנית, כנראה שלחצה על התודעה של דר טונקלר. אז הוא מגיע בשבת, ואני מתאר מה שאלחנן צייטלין מספר. הם מגיעים לבית של הלל צייטלין, ברחוב שליסקה 60 בוורשה, בשבת. ביקור ידידים, בגישה לא פורמלית. נכנס דר טונקלר, אף אחד לא זוכר את הסיפור? זה טוב, אז אני לא חוזר על עצמי. נכנס דר טונקלר עם חבורת סופרים, לסלון, ומה הוא רואה? שולחן עם מפה לבנה, שבת, ספה עם כיסוי לבן, חדר חגיגי, בכל זאת שבת קודש, צייטלין שומר שבת. בסלון, באותו רגע, לא היה אף אחד, הלל צייטלין לא נמצא, ופתאום יוצאת אסתר צייטלין אשתו. היא אומרת, ברוך הבא, מקבלת את האורחים, מזמינה אותה לשבת ונעלמת במטבח כדי להכין תקרובת, תה, עוגיות, עוגה. הסלון נשאר ריק מבעלי הבית. מה עושה דר טונקלר? הוא מוציא מכיס אחד של מעילו חתיכות קרטון שחורות הגזורות בצורת כתמים.
הוא מפזר את חתיכות הקרטון על הספה הצחורה הלבנה ועל השולחן השבת. מכיס אחר, תשמעו, צריך להיות דרטונקל כדי לעשות דברים כאלה, בביתו של הלל צייטלין בשבת. מכיס אחר, הוא מוציא מה שאנחנו קוראים בעברית בית דיו, בית דיו. לי היו כאלה כשלמדתי ביסודי בבואנוס איירס. בשולחן הכתיבה שלי, בכיתה א', בכיתה ב', כיתה ג', היה חור, צד ימין, ובחור היה בית דיו. מה שעשו קרמיקה, כסת. כסת, נכון? שבתוכה יש דיו, ואנחנו היינו כותבים עם עט מברזל, עם שפיץ, טובלים את העט בתוך הדיו, כן, וכותבים. אז דרטונקלר מוציא קסתות כאלה, ושופך אותם כאילו הדיו של הכתמים האלה וקרטון זה דיו שנשפך, שם את הקסתות ליד הדברים, נעמד בצד בעמדה של אדם מבויש עם עט ביד. כן? הוא לא כותב, אבל עט ביד. הוא מחכה שהלל צייטלין ייכנס. אני לא זוכר אם אלחנן צייטלין המשיך לספר, כן, מה קרה, אבל זו הייתה הבדיחה הפרקטית, שהיא מעידה עד כמה שהאיסור של כתיבה בשבת היה חזק בראשית המאה ה-20, ועד כמה היה כבר ערעור הומוריסטי על הדבר, כי כנראה זה כבר לא החזיק מעמד אצל כל היהודים. כן. מישהו רוצה לשאול, להגיד משהו לפני אני רוצה להגיד לך שהחזקת העט בפינת החדר זה מוקצה, זה אסור. זה מאוד מוקצה. אבל יאמר לזכותו שזה מוקצה מדרבנן, אז זה אולי, זה פחות נורא מכתיבה בשבת. לא מדאורייתא. לא מדאורייתא. כן. טוב, אני מניח שהלל צייטלין הכיר את דרטונקלר, כן, אבל זה, מבחינה היסטורית, זה מעמד שאני לא מצאתי דומים לו, כן, לגבי העניין הזה, כן? ממש באופן ציורי ביותר, ואין לפקפק שזה לא המצאה, זה תיאור אמיתי שמה שקרה בוורשה, כן, קרוב לפרוץ מלחמת העולם הראשונה. בלה, ממשיכים. כבר די מאוחר, כאילו 7:37. או, אני מצטער, רגע. אבל לא, אנחנו עוצרים במקום טוב, תחילת פסקה. אוי, הגזמתי. טוב, אז אנחנו נעצור כאן. לצערי רצינו להתקדם, אמנם התקדמנו, אבל לעומק ולא לרוחב, אבל גם זו לטובה, ואני מודה לכם מאוד על ההקשבה ועל הסבלנות. בינתיים שלחתי לכם את שני הדפים של גרויסר, יידישר ורטרבוך. יפה. בשבוע הבא אנחנו נתחיל לדבר על החשיבות של המילון, ונראה את הדוגמה הזאת שבלה שלחה, ותודה רבה. תודה רבה. להתראות. ביי ביי.